מה לעשות כשהוא לא עונה לך להודעה? חמישה צעדים שיעזרו לך לבסס את עצמך ברגע הזה. צעד ראשון, לזהות, אני בחרדה? וואלה, הוא לא ענה לי, החרדה שלי עולה. זה השלב הראשון, לזהות, לא להכחיש, לזהות שאני בחרדה. שתיים, לקבל את החרדה. לקבל את החרדה זה להגיד, וואי, הנה החרדה שלי, החביבה, אני מכירה אותה, לא נאבקת, מרגישה את התחושה, את הרגשות שזה הולך, את התחושות הפיזיות, את סוגי המחשבות, הנה הוא עוזב אותי, בטח שמי שאחרת, הוא לא אוהב אותי, אף אחד לא אוהב אותי. מכירה את המקום הזה, ואני מחבקת אותו ומתיידדת איתו, ולא נגדו. שלוש, לא עושה שום פעולה. שום פעולה, לא מתקשרת אליו, לא כותבת לו, לא גומרת איתו, לא עושה שום פעולה בכיוון שלו, לא בודקת מה קורה איתו בוואטסאפ, לא עושה שום פעולה בכיוון שלו, שום פעולה, אני יודעת שחרדה שלי עולה, אני לא עושה שום פעולה בכיוון שלו. ארבע, טיעונים נגדיים. טיעונים נגדיים למחשבות שאומרות, הנה הוא גמר אותי, אף אחד לא אוהב אותי, הנה המניה כזה עשה לי ככה, לא, הכל בסדר, הכל בסדר, לא קרה שום דבר, זה זמן טבעי, זה הגיוני. גם אם הוא לא יענה לי, אז כנראה הוא לא מספיק ראוי לי. טיעונים נגדיים, למה אני צריכה להיות עכשיו בלחץ? אני לא צריכה להיות בלחץ. ודבר אחרון, חמישי, צאי ותעשי משהו למען עצמך, עשי לעצמך קוסטי, מקלחת טובה, צאי לעשות ספורט, לך לפגוש חברה, ואת תתעסקי בזה. ואז תלמדי שזה לא מנהל אותך. למה? כי כשכל שמערכת יחסים יותר עמוקה, אתה יותר בחרדה. הסיבה שאת לא מגיעה לזוגיות שאת רוצה, זה כי זה לא מקום בטוח. לא צריכה להפוך יחסים, אינטימיות, למקום יותר בטוח. זה מה שאנחנו למדים בקורס שלי, ג'אמפ לזוגיות. איך יחסים יכולים להיות יותר בטוחים? קודם כל אנחנו בוחנים מה מעכב אותי, מה בפנים אני צריכה לעבוד עליו בשביל להפוך מערכת יחסים אינטימית למקום יותר בטוח, שאני מרגישה בו נוח ונעימה ויודעת מודד עם החרדות שעולות לי שם. ואז לעבוד על הדברים שאני צריכה, כמו למשל, על הדבר הזה, על החרדת נטישה שלי. אם אני אעבוד על זה, אני ארגיש יותר בטוחה ביחסים, כי ביחסים זה יפעל, זה יקרה. ואז היחסים יגיעו, הופיעו אנשים פנויים ושרוצים ושאני רוצה אותם והיחסים שלי יקרו. אז את מוזמנת לרכוש את הקורס שלי, ג'אמפ לזוגיות, יש פה לינק, או אם אתם בטיק טוק או באינסטגרם, כנסו לפרופיל שלי, יש שם לינק, ותתחילי לעבוד על הדבר הזה, איך אני מרגישה יותר בטוחה בזוגיות, ואז הזוגיות תגיע.